אנחנו היום נלמד על מידת העצלנות. בואו להכיר את המידה שטבועה בכל אדם. אין אדם שלא טבוע בו עצלנות כלשהו שפתאום מפתיע אותו ותופסת אותו על חם, שפתאום אין לו כוח לעשות את זה, אין לו כוח לעשות את זה, אין לו חשק, לא בא לו וכו' וכו'. בואו נראה מה התורה, מה חכמנו זיכרונם לברכה, אמרו על המידה הזאת, איך הם הגדירו אותה, איך הם הסבירו אותה, ומה הפתרון. ובכן, אם אנחנו נשים לב, שלמה המלך, שהיה חכם מכל האדם, נזקק לדבר על העצלן. בספר משלי, פרק כ"ב, פסוק י"ג, הוא מביא שהעצלן, כשבאים ואומרים לו, תלך, תלמד תורה, תעשה משהו, העצלן פתאום נהיה כישרוני. העצלן נהיה אדם עם תירוצים, עם הסברים, לוגיים, למה הוא לא עושה את הדבר שהוא רוצה לעשות. ושם הוא כותב, אמר הצל, כשאומרים לו למה אתה לא הולך ועושה פעולה מסוימת, לומד תורה, יוצא מהבית, למה אתה כל הזמן יושב ושוקט על שמריך, ארי בחוץ. יש שם אריה בחוץ, אני מפחד. בתוך רחובות הרצח, אם אני אצא, אלך תדע מה יהיה לי. זאת אומרת, גם אם זה לא כל כך הגיוני, אבל זה לוגי. זה שכלי. תקשיב, בחוץ יש סכנות, למה לצאת? עדיף פה להישאר בבית. כשהוא אומר את הסיבה הזאת, רק הוא יודע בתוך תוכו, בתוך הלב שלו, שהסיבה האמיתית היא בעצם העצלנות שלו. רק הוא מסביר את זה בכל מיני תירוצים יפים, יש סכנות בחוץ וכדומה. אבל בתוך תוכו, זה אמר הצל. בתור עצלן. פסוק נוסף בפרק כ"ו. פסוק י' ג' בספר משלי, גם שלמה המלך מביא תירוצים של העצל, אמר עצל, שחל בדרך, עריב בין הרחובות, שוב פעם אנחנו פוגשים שהוא בא ואומר, יש חשש, סכנות, אריה וכדומה, ואז בפסוק 14, בפסוק י' ד', הפסוק הבא, אומר שלמה המלך, הדלת תיסוב על צירה, והעצל על מיטתו. זה אומר, כשבאים להעיר את העצלן, פותחים את הדלת, בוקר טוב, תקום, סוגרים, בוקר טוב, תקום, סוגרים, בוקר טוב, תקום, סוגרים, וככה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, והצל על מיטתו. הדלת מסתובבת, מסתובבת על צירה, אבל הצל על מיטתו. לא זז, לא מתקדם. יש רעיון יפה של הרב פינקוס בעצם שמסביר בפן נוסף מה זה עצלן. עצלן בדרך כלל אין לו שאיפות. למה? כי שאיפות הן בעצם מקדמות את האדם ליעד מסוים. כדי להגיע ליעד מסוים צריך לחתור, צריך לעבוד, צריך ללמוד, צריך להתקדם, צריך לעשות דברים. לא לשבת כאן ולצפות. אולי יש לו חלומות או דמיונות, אבל לא שאיפות. שאיפה זה משהו שאתה מוכן לעבוד ולשאוף ולהתקדם עד לעבר היעד הנכסף. כשבאים לעצלן ומדברים איתו, למה הוא לא מתקדם בחיים? למה זה? למה זה? למה זה? לא כל כך מעניין אותו. הסיבה האמיתית היא כי פשוט הוא עצלן. עכשיו, אם נשים לב, יש דלת שנפתחת ונסגרת. דלת ממוצעת בבית, נפתחת ונסגרת 20 פעמים ביום, אולי 30 פעמים ביום. דלת שנמצאת במקום ציבורי יכולה להיפתח 1,000 פעמים ביום, 2,000. דלת שנמצאת במקום ממש גדול, יכולה אפילו 10,000, 20,000 פעם להיפתח ביום ולהיסגר. עכשיו אם תשימו לב, הדלת כשהיא נפתחת, היא זזה חצי מטר לכאן, חצי מטר לכאן. היא נפתחת ונסגרת, היא נפתחת ונסגרת. עכשיו אם נחשבן, נגיד ניקח דלת פשוטה, במקום לא כל כך ציבורי שנפתחת ונסגרת 1,000 פעם ביום. חצי מטר לכאן וחצי מטר לכאן, חצי מטר לכאן וחצי מטר לכאן. בין 500 ל-1,000 מטר. ביום הדלת הזאת עשה. אחרי יומיים, 2 קילומטר, 3 קילומטר, 4 קילומטר, בחודש כבר צריכה להיות בעיר אחרת. חודשיים, הלאה והלאה. מה קורה? מה עוצר את הדלת שהיא לא תתקדם? הציר. הדלת תסוב על ציר. הציר תופס אותה, שהדלת חוזרת על עצמה. זה בדיוק הדמיון של העצלן. העצלן עוצר את עצמו כמו הציר. הדלת תסוב על צירה והעצל על מיטתו. הדלת מתקדמת, מתקדמת, אבל הציר תופס אותה, ככה גם העצלן, הוא תופס את עצמו לא להתקדם בחיים, לא להמשיך הלאה והלאה והלאה והלאה. עוצר את עצמו כדי לא להתקדם, כדי לא לשאוף. דבר נוסף, יש בנושא הזה של העצלנות,
העצלנות בעצם היא מגיעה מקרירות. בעצם כשבן אדם קר לו, אז הוא קופא, אז הוא לא זז מהמקום, הוא מתקרבל בתוך עצמו. אותו דבר מים, ככל שהם הולכים ונהיים יותר קרים ויותר קפואים, אז התזוזה שלהם פחות. עד שהם מגיעים למצב מוחלט, למצב של כיפאון מוחלט, ואז הם לא זזים בכלל. העצלן בעצם דומה למים קפואים, שהם קרים, קפואים, לא עושים שום דבר, נשארים בעצמם במקום אחד, תשים אותו פה, הוא לא יזוז, המים לא יישפכו ויתפשטו, ככה גם העצל, תשים אותו פה, זהו. אם נשים לב, בעצם הקרירות שמגיעה מהעצלנות, או העצלנות שמגיעה מהקרירות, היא בעצם הייתה חלק ממלאכת עמלק. עמלק אומר הכתוב, אשר קרחה בדרך, ויזנב בך כל הנכשלים אחריך. אמרו חז"ל, קרחה, קירר אותך. עמלק קירר, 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 לא צריך כל כך להיות בהתלהבות, בשמחה. בעצם הקרירות מביאה תחושה לאדם, לא צריך למהר, הכל בסדר. נעשה את זה, לא נעשה את זה, נסתדר, קר, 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 עד שבן אדם כפו, כבר לא זז. אז בעצם אדם שהוא עצלן, בעצם הוא ממשיך, אם הוא נוהג בעבודות השם ובמצוות וכדומה, בדברים שצריך לעשות בחיים, שהוא מתעצל, אז בעצם הוא מכניס לעצמו את הקרירות, אותה קרירות של עמלק, שמעיטה לו את החיים, וכל דבר אין לו זמן. יש משפט של עצלנים, ובטלנים שאוהבים להגיד אותו, הזמן נשרף, אז מה בוער? במקום שיחלקו את המשפט ויגידו רק הזמן נשרף, ואת הזמן בוער יזרקו לפח, הם אומרים הזמן נשרף, ולכל אחד לא עושה כלום, אז מה בוער לעשות היום? משפט נוסף שהם אוהבים, אל תדחה דבר למחר כשאתה יכול לעשות אותו מחרתיים. וגם מחרתיים הם אומרים את המשפט הזה, אל תדחה אותו למחר, תדחה אותו לעוד מחרתיים, וככה הם לעולם לא עושים כלום. למה? המצב הזה, התחושה הזאת של קרירות, קרירות, קרירות וכיפאון, קרח, אי אפשר לעבוד עם קרח כמעט, כפו, לא זז ממקומו, וזה המצב שהיה. אם נלך על דרך הרמז והגימטריה, תחשבנו, עמלק בגימטריה 240, עין, מם, למד, קוף, עין זה 70, מם זה 40, למד זה 30, קוף זה 100. סך הכל, אם תחשבנו, 240, עמלק. עצלן, שזה התואר שאנחנו מדברים עליו, גם אותו דבר 240, בגמטריה, עין זה 70, צדיק זה 90, למד זה 30, נון זה 50, סך הכל 240. זה בעצם בא ללמד אותנו את המכנה המשותף, כמו שאומרים, של עצלן ועמלק, ששתי מגיעים מחמת קרירות, שתי מגיעים מדבר שמקפיא ועוצר את הבן אדם מלהתקדם בחיים, מלשאוף, מלהגיע לאיזה יעד מסוים, מלהגיע למקום מסוים בחיים. ובאמת אם נשים לב, גם אדם שהוא עצלן בעבודות השם בגלל היצר הרע, הוא צריך לשים לב שבעצם העצלנות היא כמו מחלה שבמילא מתפשטת לכל שאר הדברים. גם לצורכי הבית, כשאשתך, או כשיבקשו ממך, תעשה משהו, אתה תהיה עצלן. גם כשהחברים יבקשו ממך, אתה תהיה עצלן. או אישה, כשהחברות יבקשו ממנה, היא תהיה עצלנית. האדם צריך לדעת שעצלן, בהתחלה הוא מתחיל בקצת. קצת עצלן, מדי פעם, אחרי זה זה מתגבר ומתגבר, והיצר הרע מפתה את האדם, בשביל מה לך לתרוח כל כך? אפשר גם לא לעשות כל כך את מה שאתה רוצה. והלאה, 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 עד שפתאום בן אדם נהיה פרזיט, עצלן, לא עושה כלום, וקשה לדבר איתו, ואיך בן אדם כזה יקים בית, איך הוא יכול לנהוג עם משפחה, עם אישה, עם ילדים, לדאוג למקומות עבודה, מי ייקח אותו לעבודה? מי יטיל עליו אחריות? אותו דבר בעבודות השם. עבודת השם בעצם היא עבודה שכל כולה צריכה להיות בשמחה ובזריזות ובחום של קדושה. והעבודה הזאת בעצם, היצר הרע רוצה לפגום בה, אז הוא מכניס בה קרירות, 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 עצלות, לפעמים גם עצבות, אבל זה לא כאן המקום לדבר על זה. אבל בעצם עצלות הופכת את האדם לאפורי כזה, שום דבר לא למהר, שום דבר לא צריך לעשות, וזה מידה שהיא גרועה מאוד. השאלה היא איך מתמודדים על זה, איך מתמודדים עם הדבר הזה. ובכן, זה תלוי באיזה רמה של עצלנות, אתה או את, האם אדם הוא עצלן כרוני, או עצלן קצת רק עכשיו התחיל, תלמיד שנה ראשונה בבית ספר לעצלנים.
המלחמה בתופעה הזאת צריכה להיות גם באופן עקבי ואיטי. למה? כי הצלן, אם בבת אחת נבוא ונגיד לו, תקשיב, מהיום אתה ככה משתנה, קם בבוקר לתפילה, 8 בבוקר אתה אחרי תפילה, ארוחת בוקר מסדר את הבית, עושה ולומד ועושה וזה, שום דבר הוא לא יעשה. נגיד, תפסת מרובה, לא תפסת, הוא לא יעשה כלום. אבל מצד שני, נגיד לו קצת, תעשה דבר קטן, תזיז את עצמך. תבוא, תעשה לעצמך כוס קפה, מותר לך לעשות לעצמך כוס קפה. מדובר על הצלן כרוני שלא מזיז את עצמו. תנקה את הבית, לא את כל הבית, מה פתאום? כוס אחת. ומחר שתי כוסות. ככה עוד שלב ועוד שלב ועוד שלב, ואז בן אדם ימצא את עצמו אחרי זמן מסוים שהוא יתקדם, הוא כבר לא אותו עצלן. לסיום, בדיחה על 3 עצלנים. 3 עצלנים עוצרים טרמפ. פתאום עוצרת לאדם מכונית, והמכונית התקדמה מטר. אז אחד אומר לחברו, מה, נלך עד לשם? אז חבר של השלישי אומר, לא, מה אנחנו צריכים להגיע עד לשם? לשם אנחנו צריכים את הטרמפ, עוד מטר. שיעצור לידינו. זה אומר לפעמים בן אדם אפילו מטר לא מוכן להתקדם בחיים שלו, או במדרכה שלו, או בדרך שלו. הכל לעשות על חשבון אחרים. לקחת טרמפ בשביל מטר. וזה רעה חולה, שבן אדם צריך לבוא ולהיגמל ממנה, ולעצור את עצמו, ולהשתדל, ולהתחזק כמה שיותר. מי שיפתח את השולחן ערוך, יראה בעצם שבסימנים הראשונים, שמדברים על אורח חיים של האדם, צריך האדם, כשהוא קם בבוקר, להיות מעורר השחר. זאת אומרת, לקום לפני עלות השחר. היום הדורות נחלשו, בסדר, אז אל תהיה מעורר השחר, אבל גם אל תהיה מעורר הצהריים. אל תקום ב-11, ב-12, אחרי זמן קריאת שמע, אחרי זמן תפילה. כמה שאפשר להקדים ולקום ולהתעורר ולעשות את המצוות של התפילות וכדומה צריך לעשות. ארוחת בוקר, אין לו כוח להכין ארוחת בוקר. כמה חז"ל דיברו על המעלה הזאת לאכול פת שחרית, בבבא מציעא דף ק"ז. הגמרא שמה מספרת כמה כוח זה נותן, זה מציל מ-80 מחלות, אבל היצר הרע לא רוצה שתנצל מ-80 מחלות. אז עזוב, קח לך איזה שתייה, איזה מעדן וזהו. אבל זה עצלנות, תדע לך. תדעי לך, העצלנות הזאת לפעמים יכולה לעלות לבן אדם, גם בבריאות. לפעמים העצלנות הזאת יכולה לעלות לבן אדם גם בכל מיני דברים. למשל דוגמה, בן אדם לא מרגיש טוב. אומרים לו, לך לרופא, אומר לו, לא, לא, לא רוצה, אני, הקדוש ברוך הוא נתן לי את המחלה, הוא ייקח ממני את זה. פתאום הוא נהיה בעל ביטחון. הסיבה האמיתית שהוא לא הולך זה עצלנות. אין לו כוח לנסוע, אין לו כוח לחכות בתור, אין לו כוח, אין לו כוח, אין לו כוח. רק הוא מעליל את זה על הביטחון, על האמונה, ואז הוא מתפלא, רגע, בורא עולם, אני מאמין בך, למה אתה לא לוקח בי את המחלה? אבל הוא באמת לא מתפלא, כי הוא יודע שהסיבה האמיתית זה עצלנות, אבל אלו שסובבים אותו, כזה צדיק, איזה איסורים הוא מקבל על עצמו, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא לא לוקח? זה יכול להגיע לחילול השם, כי רק הקדוש ברוך הוא בוחן כליות ולב, יודע שהסיבה שאתה לא הולך לרופא זה בגלל עצלנות. אותו דבר, בן אדם, אשתו אומרת לו, תבוא, תעשה משהו, תעשה איזה פעולה מסוימת, לא, לא, אני לא מרגיש טוב, אני חלש, הוא בא ומשקר וממציא דברים בשביל לא לעשות את הדבר הזה שמגיע מעצלנות. סטופ, תעצור. תיקח את עצמך בחיים, תיקחי את עצמך בחיים, ותשפרי ותשפרו את החיים שלכם לפן יותר טוב. בהצלחה. ובכן, אפילו שכל העצלנים, אני לא יודע אם הם יקבלו משהו מכל מה שאני אומר, אבל מה? דבר אחד קטן. בטוח שהם יעשו. הרי הם לחצו על הכפתור כדי לראות את ההרצאה. זו פעולה ראשונה בדרך לסילוק העצלנות. תקום עכשיו, תקום מעכשיו, תשים משהו קטן, תעשה משהו קטן כדי לצאת נגד היצר הרע הזה שמחנך אתכם לעצלנות. בהצלחה לכולם ובשורות טובות.